ככה? כן, לם. שלום, שלום. שלום, שלום. שלום. Tuna hanin, hey. Dine outdooring kan kalani mo. Natinia ka chen no hi. Mizol chong gan zir tirang. Talin mod ba safa shali. שפה מעניינת. נדמם, תגידי נדמם. נדמם. אמאי, יש שאלה פיארה סיילי, אני עצומה, צעדין, מזו צ'ון כזיר תירה. טוב, נדמם, תראו. תגידי נדמם. נדמם. תונהן. תונהן. מרינה קלקלדונה. מרינה קלקלדונה. צ'ונג תיאם לטוגה. לא, זה כבר צ'ונג תיאם לטוג, כל הכבוד לך. כל הכבוד. Dikanin so ta kan cho na tura te kanang kalanga kan lau tilang don ya kanin chung אין לי מה לספר. tunahanin hey Ashkelon na kan kaldon marina Ashkelon marina אני אוהבת את אשקלון. כן ama hi Ashkelon אשקלון עיר יפה. Ashkelonit כן. ania Ashkelon na piang asili ania כיף באשקלון. kan kwa lau amde ya אשקלון נהייתה מאוד יפה. נכון. העיר מספיק גדול. לא כזה כל כך. נכון? לא. צוענים כאן קלנתי קרונתי לך ליזל דונאו. בינתיים מין. איך עושים? ירוק. הנה, לחצתי. היי. מרינה למפרה צוען? כאן תלן תבוא, אבל מייני היא, תעלי ואלי נועם, לא תוקה נכון פה, מאוד. פה גם הבתים חדשים, נכון? לא, לא ממש. זה עשיתי, קוראים לרחוב לשחור. סיטונאות, מלחמים, גם הסופר חדש. כן, לא, דווקא לא. בוא, תפני אחר כך ימינה. מפחידים ככה, נכון? זה יופי פה. עכשיו ימינה? כן. זה כיכר? כיכר ענקית. וימינה עוד? אנקל זה לא? לא, אין זה ראו. לא רואים טוב. נכון? עבודתי כאן בצוואק דון אני הייתו נהיינין זנדר סרירלה 7:45 וואו 7:45 כבר שמאלה דר סרירלה מיני סומלי פנגניה זנצאי טורין כאן בקלה ניצו מה זה יש פה אגמים? זה אולם כזה של אירועים קטן, לשבתות חתן וכל מיני אירועים קטנים. נראה יפה. כן, יש פה ישר. איפה? פה? ישר. כאילו לשם, סליחה, פה. פה לא יפה. פה, הנה. שמאלה. לא, פה זה יותר ישר, החדש, בסיסי ישר. שם נחנה, שם זה יותר קרוב לגטוס. איך לאין הואו זונג היא בילדינג הואו היא טעות מיין פה מזכירים תיירים. כן. יקר. הנה זה הבניין החדש. בונים עכשיו. לא, זה בניין. עכשיו, שמאלה? ישר. עוד ישר? כן. פעם היה, אני לא זוכרת, היינו. מי היה זמרת? פה שמאלה.
עדן זקן הייתה. כן? כן. פה מה זה קר בטח לגור? מי שגר פה? הם גרים פה, הם לא, אסור להשתמש גס. כן? גס, רק... צריך למצוא חנייה. לא, בתוך הבניין יש חנייה. נכון. פה הנה. פה? שמה. פה? לחנות פה? אני לא יודעת אם אפשר פה לחנות. פה אפשר לחנות? I don't know. אולי לא. אפשר שם. לא, זה נראה לי למי שעובד פה. שם יש וואו, בית. אבל זה פה חנייה. רגע, בואו נראה. והנה שם. אני אחפש, כן. כן, כן. בחינם בואו נחפש. מקסימום קצת נלך ברגל. נכון. הנה, וואו, היא עושה ככה. לא, אבל ואם משטרה זה... לא שווה. בואו נחפש. יש לך פה את ה... אבל מה, גם זה כבר בתשלום? גם בתשלום. לא, זה חניה חינם. זה חינם? כן. מחניה חינם. בוא, ניכנס. רשום, לא? עירייה אשקלון, אגב, בתיכון. רגע. כן. היי, חניה פריกันส่งโดนะหมดตัวนะ parking free กันส่งโดนะ parking free กันดุอาจารย์จู่อีมานังเนเวชהיד שלי נרדמה. חניה free กันส่ง מה את חושבת? שמה אפשר, את חושבת? אני לא יודעת. בוא נלך לשם, בוא נראה אולי שם. מקסימום נעשה סיבוב. כן, נכון. הם עוד לא הגיעו. נכון? אני חושבת שגם. בערך, אולי הם יגיעו באותו זמן. אפשר בזה. יש שם בחינם בחוץ. הנה, את יכולה לחנות פה פשוט. אבל אם אין שם, נראה. לא פה תיזהרי. הנה, אולי אפשר פה. תיכנסי פה? מה את חושבת? אפשר או לא? נראה לי זה קטן. צפוף. אבל אפשר מפה לצאת, ואז אפשר לפנות פה. יש שם עוד פנייה. לפה, לכיוון הזה. בואו ננסות עוד. בסוף נמצא. כן, ללכת קצת ברגל. אין בעיה. הנה, פה בחוץ. כן, גם אפשר. שמה, כן. איזה כיכר יפה של קיץ. אם בתשלום. לעשות קצת, לטייל. כן. הופה, הנה יש לך פה, רינה. נכנסת פה? לא. הנה הם יוצאים. פה מלא. יש פה מלא. זהו, רינה, אני מחבה. כן. היי, תהייני, היי, parking free กัน park เข้าไม่ติดสิเข้าไม่แทงเขาอินจังสักทีอันเดียวที่มารีนัดชักลำปังคานิตาจวนินเฮ้ย שלום. ก็เชียนดูเนี่ยจวนให้กันรันหลังตูนเฟต้านี่ที่โจกันสุกไอเจ้าโดนมั้งกันจะกันรันติดหลังตอนเนี่ยเดี๋ยวกันติดเฉลียงอ่ะบุลจังอินเฮ้ยนัดทอกบ้างกันมุดชัวตัวรู้ตัวก็มาเซ่ קצת קר פה. כן, זה יקום וכך גם דובוק זה עבודתי המהפי צ'ואן מו צ'ואן הנה תהיה צ'ואן לא 와กันเชียนเต้นเท่งตองตัวเราพวกกันน่าสิเลยเนี่ยเสียจ้ะกันเชียนเต้กันเท่งตองตัวเรากันเชียร์ว่ากันเวทDonna ni, mình đâu kêu giờ Donna hay. Con mà làm tê. What is it called? Em ngồi private in đấy cái này. יש פה אולם אירועים.
הדודה שלי משחקת. כן? מתי? לפני 3 שנים. Bungkal zel, pot nga. Pot may na. Ôi, cần tiếng chép tôi cần cắt thôi là. Tại tổ đều là cái bác à. Tại chỗ là tại lâu mà sẽ. Qua vô em bằng nhà mi hình chuak vắt lâu nè. Cái này khả năng chuak về đều chát chát ta bắt sẵn để lâu hình mà. Khả năng chuak về nị hi. Cần cần là tụi bên music hi om dễ là mà music om bằng nhà nị. Cần thì đủ lâu. Cái này thả bụi bọ khi thả. Shalom shalom, מה שלומכם? שלום שלום, מה שלומך? Dạ này cho cả ấy không đó nữa nè. Cần thi này, chén hậu đây nào cần thì đó nè, chúng ta cho cần thi này thì cả rồi thì lần đó nhau. Tú này anh này bỏ nào vào suốt lệ hai là, Hồng Kông tú ra bị ốm lâu không mày? Vào suốt chờ, suốt chờ. Trong nhiên đủ thầy lúc tụi con mò. Đây cần cần nó muốn đi. Nên chẳng không ăn nha, ôi. Chọn thì ăn đi này tụi tê. Cái cần chọn nè. Cái keo thầy đâu, các phụ thầy đâu, cái keo đâu nè. Pizza. טוב, נו ניקח. Cái tour tâm đàn dìa hít thì hiện này salad ấy chéo tổ bò cam mò. Còn ấy chéo bằng ấy thì hiện. Anh mà cắn xoay man là what so van cho này video bò cam cover lòng mình chú o. Ấy vì rasul salad ta. Cắn là hong là hay. Rasul salad tụi cắn hong thầy lâu nè. Rasul salad tụi cái cho cắn ấy cắn là hong lâu. Ai không kan say không ho rasul na salut gang jingan ni don ni kan ấy dấu bị lâu thế lắm rồi sorry chăm bạn hiện cho làm đây hey kan dầu ta kan cho ấy chú kan vẫn dầu hard tắc em kan lau chua dia mau mi po efshar lau chua ta dia hey rasura avot lut tuka tuna handar soma pel to kan om rei khop mai jing tho ma le ngai boxi pe om lau takani hey Apot var lu tuk ti hian motor om na lampang kan ham pan tonga khu ta khun local dia dia ke chu ka kal san dei se muang te ka hak pe lawa mo chu van chuan kan motor da na khi ti lai nunga khian ania lai kha kanaya free lo om ve khang lang sia kan tia kan du lawai à tụi bùi chú cả ròn tilang lâu mấy nè tụi bùi khát chú cả tilang dễ xia khát tia cả ròn tilang lâu đam mê nè hi ôi vật lót tóc đang cắn sầu ôi boy cắn sầu vàng top lên là top bye bye đây là top ăn chầu vàng vâng ạ